משה רבנו רואה את הסנה, וירא מלאך השם, וירא מלאך אליו השם בלבת אש מתוך הסנה, והסנה איננו קל. הסנה בוער באש והסנה איננו קל. מה זה מסמל? שהסנה בוער באש, רואים עץ שהוא שורף, שהוא לכאורה אמור להישרף, אבל הוא לא נשרף. רואים אש בתוך העץ והעץ לא נשרף. משה רבנו רצה לראות את המראה הגדול. איך יכול להיות שהסנה בוער אבל לא קל? אומר הבעל שם טוב הקדוש, לכל אחד מישראל יש התגלות, ולכל אחד ההתגלות היא לפי המדרגה שלו, לא לכולם אותו דבר. הבעל שם טוב כדרכו באהבת ישראל הוא מחזק כל יהודי ואומר שגם יהודי שנמצא בדרגה הכי נמוכה גם הוא זוכה להתגלות אלוקית. לכל אחד יש סנה בוער באש ברמה שלו. ההתגלות הזאת מרמזת על ניצוץ האש שקיים בתוכו, שהוא חלק אלוהה ממעל שהוא בתוכו, והוא לא אוכל, הוא לא נגמר. רק מה? כמה שיהודי יהיה נמוך, הסנה שלו יהיה גם כן נמוך, אבל הוא לא יהיה גמור, הוא לעולם לא יסתיים, ומהניצוץ הקטן הזה אפשר להעביר את כל הגוף. ככה כותב הבעל שם טוב הקדוש, גם אם אתה נראה לך הכי רחוק, הניצוץ הקטן הזה הוא יכול לברור ולהעביר את כל הגוף כולו. מבאר ספר המאמרים, והסנה בוער באש. מה זה הסנה? הסנה זה ישראל שבוערים באש של מעלה ואש של מטה. מה זה אש של מעלה? אש של מעלה זה התורה שנמשלה לאש, כל דבריי כגחה לאש. והאש של מטה זה האש הזרה של מצרים, שרוצים לחלות את הקדושה של עם ישראל באש זרה. ולכן כתוב המראה הגדול. למה המראה הגדול? כי זה שני הדברים סותרים. זה אש של מעלה ואש של מטה, דבר והיפוכו. בכל הדורות היו לעם ישראל צוררים מבית ומחוץ, שעומדים עלינו לחלותנו, וניסו למנוע ממנו לימוד תורה, קיום מצוות, כמו בתקופת היוונים, רצו להשכיחם תורתך ולהעבירם על חוקי רצונך, וגם היום רוצים לעשות לנו כל מיני רפורמות כדי לשכח מאיתנו את הדת ואת היהדות ואת השם אלוקי ישראל חס ושלום. הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו את הסנה, והסנה בוער באש איננו אוכל. משה רבנו חשב שמצרים, מה הם עושים? הם מכלים את עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא מראה לו, תראה, האש בוערת, אבל העץ עצמו הוא לא נשרף. במעמד הזה הבטיח הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שעם ישראל יקבלו שמירה ולא יכלו לעולם, כמו שכתוב, ואתם בני יעקב לא חליתם, לעולם לא תכלו. הסנה מסמל את המצב של עם ישראל ואת הדרך שגם הקדוש ברוך הוא יגאל אותם. אמנם עם ישראל נשרף ומתענה בגלות מצרים ובכל הגלויות, שורפים אותנו, מטביעים אותנו, הורגים אותנו, שוחטים אותנו, עושים הכל, אבל הקדוש ברוך הוא לא מסיר מאיתנו את ההשגחה לרגע אחד. כמו שהמראה הזה של הנס, של העץ, שהוא לכאורה נשרף והוא לא באמת נשרף, הוא על טבעי, לכן משה רבנו באמת זה מה שמשך אותו, הוא רואה עץ ושם האש בוערת והעץ הוא לא נשרף, ככה גם הגאולה של עם ישראל תהיה באותות ובמופתים ובניסים גדולים. עם ישראל כל החיים שלו זה חיי ניסים, אנחנו רואים את זה ביום יום, אנחנו חיים פה חיי ניסים, וככה בעזרת השם יהיה בגאולה העתידה במהרה בימינו. הסנה בוער באש והסנה איננו מוקל, ומתוך הסנה הזה יצמח בעזרת השם כל עם ישראל. אמן.